Pom. Allez, donc, moi, c'est pour. Excellente connexion. אוקיי, אבל זה לא אומר כלום. אצלך איך זה מראה? איך האיכות טובה נראית מקרוב? איכות מאוד טוב. סרט אנחנו עושים. תנסה לראות. אוקיי, יש טיפה דיליי. עכשיו. אני אלחץ ואז נספור. יש עדיין. 4 שניות דיליי. בסדר גמור. אחי, אז עכשיו אני רוצה שתחזיק את זה מול הפרצוף שלך, ואם זה נראה לך מקוטע. אתה יכול אפילו ממש. כי עכשיו אני הולך להפציץ את המסך באפקטים. אז זה למה. אני אסתכל פה, אתה תסתכל אצלך, ונראה עכשיו מה הסיפור יהיה. באמת עכשיו נראה פגז. פגז? חשבתי כבר אמרת, עכשיו נראה לא טוב. עכשיו צריך עוד לתקן עוד משהו. איך היה? אתה עדיין, עכשיו, כן, נראה אש. נראה אש, בואו ננסה עוד הפעם. אני אעשה סינימטיק בחלק הזה. או שתי סינימטיקים אפילו. זה יכול להיות פוטנציאל. אנג'לי קידרו. אחי, אני חייב להראות לך, זה פרט פארטי, אני חייב להראות לך משהו וזה הורג אותי, שוחט אותי. אתה לא תבין, אבל אני אסביר לך לקונטקסט. שנייה, זה זז, זה זז, זה זז, ואני נמצא בעל טאב. כן, כי זה משדר את המשחק. נכון, נכון, גם שם זה שידר את המשחק, אבל זה היה לרגע ככה... הקשה סיסטם, אוקיי. לא אתה רוקדת. זה ג'יפ של אחי. אוקיי, אז בואו אני אכנס לפה, ואיפה זה היה? ארטיפקטים, כן, אין ארטיפקטים. אונו מומנטו, ג'אסט מומנטו, אוקיי, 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 סבבה. עכשיו, תסתכל אצל אנשים פה ארטיפקטים, אתה רואה קריט ואליו, אתה רואה פה איזה בצבע אדום, 54 זה המקסימום שאנשים יכולים לקבל, סבבה? נדיר טילים, זה גוד, לי, ארטיפקט, פרפקט, פרפקט גוד לי, 54 מקסימום, סבבה? אני משחק 800 יום במשחק הזה, יש לי מעל 40, מעל 40, רק שתי ארטיפקטים. אני, מה שאתה עכשיו ראית אותי מקבל, שתי ארטיפקטים, שלוש ארטיפקטים, כל אחד כזה, אני עושה כאלה 5 כל יום. 800 יום עשיתי את זה. 5 כאלה, 800 יום, ועדיין לא עקפתי 3 ארטיפקטים של מעל 40. אין לי אפילו פרפקט אחד. וואו. זה זוועה, זה זוועה. אני לא יודע למה הם עשו את זה בצורה כזאת. עכשיו נעשה את הסינמטיקה הקטן ונציל אותך מיסטר פרזידנט. לא מאמין ש26 מעלות. חריך, צ'ילי. זה התחבר. מגנט. טוב, סינמטיק. שיט. נעשה עוד אחד, נעשה עוד אחד, הכל טוב. סל מסר גדול. לא רע. לא טוב. נעשה. מבחינת FPS לא נראה שזה משפיע. על הכרטיס הגרפי הקודם, ה-RX 580, בקושי הייתי מגיע ל-60 FPS, זה היה בלחץ. ברגיל. סינמטיק אחד.
Cinematic Stein? זה על 60 FPS, זה 1080-60 FPS, כן? זה ההגדרות ששמנו לזה. נכון? ואצלך זה מראה? אבל יכול. רוצה לנסות עוד הפעם סינימטיק? לא, לא, זה היה על 1080-60 FPS. פשוט תוריד לי, זה עכשיו. עכשיו? למה? כי זה אפליקציה. זה הקטע, בוא ננסה עוד הפעם, אם זה מוביל, אנטוני, לא יודע מה זה יעשה. לא, לא, זה אצלי, כי זה יצא לי מהסטרים שלך, וכשנכנסתי מחדש... אז השאלה עכשיו נשארת, האם זה לאנשים שרוצים לראות את הסטרים שלי ב-1080p-60fps, האם זה יצליח אצלם? זה יצליח. חושב? רואים את ה-60fps. האמת שזה כאן יותר חלק לי מאשר הטוויץ' אפילו. ה-60 FPS סבבה, אבל האם ראית קוואליטי ירוד או משהו כזה? לא, לא. כאילו אולי אם היה מלא פרטיקלים, זה היה קליקי שנייה. אוקיי, סבבה, זה מצוין, זה פועל מצוין. אין מה לעשות, לפעמים יש לך limitations של ה-compression. compression זה של ה-GPU עדיין, נכון? זה לא, זה הטכנולוגיה של ה-compression, זה שאתה לא יכול להעביר את כל התוכן, אתה חייב לעשות compression, אז...